איזה פלא, כבר עברו להם 8 שנים. איזה פלא, אנחנו כבר ממש בוגרים. תמיד הרווחנו את המורים הכי טובים. ואם אסף לא ניכשל במבחנים, בזכות גלית ערבית אנחנו מדברים, ולאורלי על 8 שנים מודים. הנה זה בא, עוד שנה נגמרה, אנחנו כבר בוגרים את הדיבור אנו עושים. הנה זה בא, כיתה ח' נגמרה, כבר לתיכון עולים ולמורים מתגעגעים. מה יצא מהמחזור הזה, אבל כיתה כזו לא נמצא בשום תיכון יפה. הפרידה מהחברים תהיה קשה, ולגלית נאחל להצלחה. הנה זה בא,